ערב טוב, ברוכים וברוכות הבאות להפגנה נגד כוונת ההסתדרות להשביד את המשק. אני מתרגש מההפגנה הזאת סוף סוף, והסין והסמך מתבלבלות. אז ברוכים הבאים וברוכות הבאות להפגנה שלנו. אני נמצא כאן עם שמי אלעד מלכה, מנכ"ל ומייסד האינטרס שלנו, הלובי שלך בכנסת. איתי נמצא פה חבר הכנסת מתן כהנא, ערב טוב. ערב טוב אלעד. שמחים שאתה איתנו פה. אני שמח מאוד להיות איתכם כאן במאבק הכל כך צודק הזה. מה כזה צודק בו? מה כזה צודק בו? אנחנו עומדים על סיפו של משבר כלכלי מהגדולים שידעה מדינת ישראל, וההסתדרות במלוא חוצפתה ותעוזתה עומדת להשבית את המשק. זה ניתוק מוחלט מהמציאות. פשוט לא ברור. פשוט לא ברור, אני מסכים איתך. השאלה היא, יבוא לפה להפגנה, ההפגנה אמורה להתחיל ב-8, נראה לי כבר עוד או 8 כבר התחילה, כי ככה ה-DNA ואנשים רוצים כבר להפגין את הדבר הזה, אבל בסוף, מה האנד גיים שלנו? איפה אנחנו יכולים להגיע, לא יודע, אם זה בקואליציה הזאת, בקואליציה הבאה, איפה אפשר להתחיל לשנות את מערך הכוחות, מערכת היחסים מול ההסתדרות? האנד גיים יהיה כאשר נצליח לחוקק חוק שיסדיר את כל מערכת היחסים ויחסי עבודה בישראל, שאולי ההיילייט של החוק הזה צריך להיות איסור שביתה בשירותים חיוניים. היום אנחנו יודעים שלהסתדרות יש שלטר. ואתה יודע, כולם אומרים, בקושי יש שביתות, אז ברור שכי יש לך נשק אטומי, אתה לא צריך להשתמש בו. נכנעים בלי קרב. מספיק, כן, נכנעים בלי קרב, אמר את זה פנחס עידן, אמר, למה אתם בכלל מתווכחים? הרי בסוף תעשו מה שאני אומר לכם. והוא צודק, בסוף תמיד עושים, הנה, אנחנו רואים גם עכשיו, סימנים של שבירה מצד שר האוצר ישראל כץ, שאומר, רגע, הידברות, שמה הידברות. אנחנו רואים פה, ההסתדרות לא דואגת לחלשים, ההסתדרות דואגת לחזקים. הרי בסופו של דבר, מה שחיים כץ רצה, ישראל כץ רצה, זה הורדת שכר דיפרנציאלית לאלה שמשכורות גבוהות. הוא לא בא לפגוע בחלשים, וההסתדרות נזקת, כי כשההסתדרות רצה, כשהעובדות הסוציאליות שבתו, הוא לא בא לעזור. אבל כשפוגעים בחזקים קצת, אז ישראל כץ, אז ההסתדרות בא... איך אתה באופוזיציה יכול לגרום לישראל כץ לא להתקפל פה? אני יכול לבוא ולזעוק את הזעקה של העצמאים, של בעלי העסקים הקטנים, שבאמת הקורונה גומרת אותם, ולהראות את האבסורד בזה שיש פה, שהאיש שעליו אנחנו נשענים כולם, האיש העצמאי הזה, שהוא נשבר, וההסתדרות לא מוכנה לתת כתף מתחת האלונקה, ואני אומר משהו יותר מזה, אנחנו צריכים להוריד את ההסתדרות מהאלונקה, כי כבד לנו לסחוב אותם, זה הסיפור. יפה, אז מתן. יש לך משהו שאתה רוצה למסור לכל הצופים שלנו בפייסבוק? אני רוצה למסור לצופים, א', שיש לכם לובי מדהים, שעושה דברים חשובים. תודה רבה. ומי שיכול לתמוך בלובי הזה, שיתמוך בלובי הזה. ואני אומר לכם שאני נעזר באלעד ובלובי הזה רבות. ואני אומר, לא לאבד תקווה, יש לנו עם חזק, אנשים רציניים, ואנחנו בסוף נגיע ליעדים שלנו. תודה רבה, מתן. כנראה המשב רוח הרענן בכנסת הנוכחית, בתפיסה הכלכלית הליברלית, קיבלנו חיזוק משמעותי בתוך הכנסת. תודה רבה, מתן. תודה רבה, אלעד.